אז החליפו את הצורה של האגו, של עצמם, אך לא יותר מכך. בסדר. כל האנשים הרוחניים עשו, ביטלו את האגו, זה... לא ביטלו את האגו, רק החלפת מאגו. אחד לאגו אחר, זה כל הסיפור, הוא לקום להאחז בזה, נאחזת בזה. ואם אתה לא נאחז בשום דבר, אז נאחזת בלא להאחז בשום דבר. זה כל הסיפור כולו. כי בהתחלה... האדם מזדהה עם כל מיני רצונות כדי להרגיש טוב. ואחר כך האדם מזדהה עם הרצון שלו להשתחרר מהאגו שלו. כדי להרגיש טוב. והרצון של האדם להרגיש טוב, הרצון הזה נשאר. והאדם עדיין מעדיף להרגיש טוב ולא להרגיש רע. והאדם עדיין לא באמת חווה בחירה חופשית מלאה כאשר הוא מרגיש רע. להיינו, האדם עדיין לא חווה את האלוהים שהוא, כי הוא עדיין לא חווה שהכל אחד ממש. ואת זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחילה את הרע. ואת זה שבנפרדות הוא זה שבנפרדות. זה שבנפרדות הוא זה שבוחר מלכתחילה את הרע. כן, מה זה אומר? זה אומר שהוא תמיד נשאר ברצון להרגיש טוב. רגע, כי בהתחלה בן אדם יש לו כל מיני רצונות כדי להרגיש טוב. אז הוא אומר, תשתחרר מהאגו שלך, תשתחרר מהאגו, למה יש לך אגו? תשתחרר מהאחיזה שלך ברצונות. אז מה הוא עושה? הוא בעצם בסך הכל מזדהה עם הרצון שלו להשתחרר מהאגו של עצמו. אז עדיין פה אין במקום של אגו. הוא מחליף צורה אחת של אגו לצורה אחת. כן, זה ברור לכולם. כן, פשוט. כן, זה כל כך פשוט, אבל אף אחד לא שם לב לזה. זה עד כמה אנשים פתוחים שמשתחררו מהאגו?